מזמור לדוד, אבו לאדוני בן אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו. השתחוו לאדוני באדרת קודש, כל אדוני על המים אל הכבוד יראים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני באדם, כל אדוני שובר ארזים. וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וינקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילות ויחשוף יערות ובחלו. כולו אומר כבוד אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, תשמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לקראת שבת לכו ונלכה, מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, תוך מעשה ומחשבה תחילה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צא מתוך אפיך. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארת חמי. על יד בן ישי בטן לחמי, קורבה אל נפשי גאלה. תתעוררי תעוררי, כי באורך קומי. אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תמי. בכעסו עניי עמי, ונבנתה עיר הנפילה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלעייך. יסיס עלייך אלוהיך, כיסוס חתן על כלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תעריצי. על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ברינה וצהולה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חמלה בואי חמלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חמלה. שבת מלכתה, אדוני בשמיים מכין כיסו ומלכותו בכל משל המזמור. שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך, בלילות על עשור ועל נבל. על היגיון בחינוך כי שימחתני אדוני בפעולך, במעשה ידיך רנן. מגדנו מעשיך אדוני מאוד, עמקו מחשבותיך. בעם לא ידע וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב, ויצצו כל פועלי אבן. להישמע דם עד עד, ואתה מרום לעולם אדוני. הנה אויביך אדוני, הנה אויביך יאבדו. יתפרדו כל פועלי אבן, ותרם כרם קרני. בלותי בשמן רענן, ותבט נועני בשועי. בקמים עלי ורעים, תשמענה אוזני. צדיק כתמר יפרח גרז בלבנון ישגה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשן העננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוז יתזר. אף תיקון תבל בל תמות, נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות, כולם יישאו נערות דוח ים. מקולות מים רבים, אדירים משבר ים. אדיר במרום אדוני, עדותיך נמנו מאוד. בביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים.